95% מהאנשים הורסים את המחשב שלהם בלי לדעת למה. יכול להיות שאולי גם אתה אחד מהם. אז אם במידה ואתה רוצה לשמור על המחשב שלך, על ביצועים גבוהים, לדעת מתי לשדרג אותו, ובמידת הצורך מתי לדעת לרדת ממנו ולעבור למחשב חדש, צפה בסרטון הזה, ובוא ביחד אני אגלה לך 5 דברים שאולי לא שמת לב אליהם, צפה עד הסוף. אז דבר ראשון, לא להשאיר את הלפטופ בטעינה 24/6. זה דופק את הסוללה, חבר'ה, לא לעשות את זה. אם במידה והמחשב שלכם יגיע לטעינה מקסימלית של 100%, להוציא את המתן ולעבוד עם סוללה בלבד. אגב, במחשבים חדשים יש כבר את האפשרות, בדומה לטלפונים, להגביל בעצם הטעינה לרמה של 85 או 80%, ואז בעצם לשמור על הביצועים של הסוללה לאורך זמן. במחשבים ישנים, יש מחשבים ניידים שאפשר להוציא משם את הסוללה ולעבוד רק על חשמל. צריך לקחת בחשבון שאם במידה והחשמל נופל, צריך כל הזמן לדאוג לשמור את העבודות כדי שתוכלו לחזור אליהם אחר כך. דבר שני, אבק זה בעצם האויב השקט של המחשב שלך. כשהמעברים מלאים באבק, גם המעבד, גם הכרטיס גרפי מתחממים, המחשב עובד יותר לאט והכל נהרס הרבה יותר מהר. מה עושים? פעם בכמה חודשים מבצעים ניקוי בלחץ אוויר בצורה רצינית למחשב, ואם במידה והמחשב שלך רואה יותר מדי מהרגיל, חביבי, צריך להחליף לך משחק יותר מדי דחוף, חבל על הזמן. דבר שלישי, אל תפתח מיליון טאבים ותוכנות ברקע, זה גומר לך את הביצועים. מה אתה עושה? אתה בעצם פותח 30 טאבים בתוך הגוגל כרום, ועוד מתלונן שהמחשב עובד לאט. מה עושים? מתקנים, יש כל מיני תוספים בתוך הגוגל עצמו, שיודעים לסגור אוטומטית טאבים ישנים. אפשר גם להשתמש גם בדפדפן אחר, למי שרוצה ומעוניין. ובכלל, בכללי, אם במידה ואתה משתמש באיזושהי תוכנה או באיזשהו משחק כלשהו, ואתה לא צריך להשתמש בגוגל, סגור את הגוגל, זה פשוט זולל לך את הזיכרון של המחשב בצורה מטורפת. דבר רביעי, לבדוק את המצב של הדיסק קשיח לפני שהוא קורס. חבר, הכונן שלך לאט לאט מזדקן, וכבר, חומרים, כבר יום אחד זה כבר לא יעבוד לך יותר. מה כן אפשר לעשות? להשתמש בתוכנה של קריסטל דיסק, לבדוק את המצב התקין ומה שנקרא הקיים של הדיסק קשיח, וכמובן, אם אתה במידה ואתה משתמש בכונן של HDD, דחוף לעבור לכונן SSD על מנת שהמחשב שלך יעלה יותר מהר והביצועים שלו יהיו יותר טובים. דבר חמישי ואחרון, לעולם לא לכבות את המחשב על ידי הלחיצה בכפתור הכיבוי בכוח. למה אני אומר את זה? כי זה בעצם הורס את המחשב. אם תכבה את המחשב בצורה מסודרת, זה ימנע לך בעיות במערכת ההפעלה. מה כן עושים? איך מכבים את המחשב? לוחצים לחיצה ארוכה על הכפתור שיפט, מסמנים בעכבר כיבוי, וזה מבצע כיבוי בצורה מסודרת למחשב שלך. אם במידה והמחשב שלך נתקע, פשוט תמיד אפשר ללחוץ על Ctrl Alt Delete ולשחרר את המשימה שנתקעה או התוכנה שהפסיקה לעבוד, ולסגור משם בעצם את היישום. עכשיו שאתה יודע בעצם לשמור על המחשב שלך בצורה מקצועית, אבל מה קורה אם המחשב שלך עדיין קצת מקרטע, איטי, או מתחמם, או מה שזה לא יהיה, ואתה פשוט רק רוצה לבדוק את האופציות, אז אני פה בשביל לעזור. שמי ישי עם אייזק מחשבים, למי שלא מכיר, אני כבר נמצא 10 שנים בתחום, מתקן מחשבים, מוכר מחשבים, כיום אני עובד בתור עוסק בצורה עצמאית, ומי שרוצה לפנות אליי לגבי הצעה לרכישת מחשב, אני אשמח לתת לו שירות מכל הלב, שירות אישי ואנושי, שזה מה שחסר היום, ולתת לכם כמובן מחירים מיוחדים במחירי יבואן, מה שיכול לחסות לכם מאות שקלים בחוץ, ואני אומר את זה באחריות, אתם מוזמנים לבדוק אותי. אז אם במידה ואתם צריכים מחשב חדש, או לחילופין, במידה ואתם רוצים לשדרג את המחשב שלכם, ולנסות לבצע את המקסימום ממה שאפשר לעשות איתו, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בשמחה, באהבה, עוקבים אחריי בקבוצת הוואטסאפ, כבר עוד קרוב ל-200 איש, גם בקבוצת הפייסבוק, ואני קיים גם ברשתות החברתיות. אז אתם בעצם מוזמנים להמשיך לעקוב ולשתף עם חברים ובני משפחה, כדי שגם ייהנו מהתוכן הזה וידעו איך לשמור על המחשב שלהם, בשמחה ובכיף, כמו שאני תמיד אוהב להגיד, אייזק מחשבים.